תגיד לי, ליאור, מה עם הכבילה? כבר לא כובלים אותך? לא, רק מהבחינה הזאת. לא, אוקיי. שנייה, בוא, עכשיו. איך ההתייחסות אליך? כן? בסך הכל בסדר? בינתיים. בינתיים אתה אומר? כך הרבה אירועים בו זמנית. אתה הפכת להיות כבר פחות פופולרי לרגע. ליאור, מה? הרצאות ישראל. ליאור, אני אראה לא, מה שלומך? תגיד לי. חבר'ה, שוד אחד ותגיד, מה... שנייה. זהו, אז בואו, תסיימו פה, רק שנייה. ראש הצחה. מה הבעיה? הבעיה שאתם צריכים להגיע לשם, אנחנו רוצים להכניס את ליאור, אתה רוצה לספר ברגע לא נפריע, ברגע ש... אני יודע מה ההוראות שלי. עוד דקה. לא על החשדות, איך אתה מבין? אבל אתה יודע, על התחושות שלך, איך מתייחסים אליך, איך... אולי משהו באופן כללי, אם אתה רוצה להגיד למשפחות שמעורבות בפרשה, זה גם המשפחה שלך שנמצאת בחו"ל, אבל גם למשפחה שאתה היית חלק ממנה, ששניים הילדים שלה פצועים, פגועים. אתה רוצה לומר משהו, גם העיתונות אולי? אני אגיד לך דבר כזה, אנחנו חשבנו באמת שהולכת להגיע מפלצת, בן אדם עם קרניים. אנחנו רואים בן אדם רגיל, בלי קרניים, בלי כלום. תגיד על זה משהו. בלי קרניים, אבל עם שתי אנטנות. מה הכוונה? טייס. בשמונת הימים האחרונים ניסו בדרכים שונות לחקור את ליאור חן, והיום עברו לשלב הבא, כאשר השלב שיהיה בשבוע הבא הוא הגשת כתב אישום ובקשת מעצר עד תום הליכים. היום בעצם הוגשה הצהרת תובע, שממנה ניתן ללמוד כי בשבוע הבא תוגש בקשה לעצור את חן עד לתום ההליכים, ויוגש נגדו כתב אישום. לא מדבר. הוא עשה לו עכשיו כיסות קטן, שיהפוך את ירון דורון לצפרדע. לא שמת לב.